שמי דני בקי וזאת אשתי יעל. אנחנו ביחד יזמנו והקמנו את חוות הרכיבה הטיפולית סבא ג'ק. כשדני, קבלן בניין מירושלים, חיפש רעיונות לתרום לחברה, הוא לא דמיין שהחיים האישיים יראו לו את הדרך. יש לנו נכד, איתמר, שהוא היום בן 8.5, שהוא חולה בשיתוק מוחין. הוא הרוכב הראשון שלנו כאן. פעם ראשונה שהורדתי אותו מהסוס, הוא נתפס לי בחולצה, זה היה כאילו פעם ראשונה שהוא תפס אחריות על עצמו. וזה היה מבחינתי נקודת מפנה מאוד חשובה שהבהירה לי שהולכים לאט, ארוך מאוד, אבל שיש סיכוי. בחווה של סבא ג'ק, שבעין יעל, מטופלים היום עוד 200 ילדים עם פגיעות גופניות, התנהגותיות ורגשיות. תלטף את בוני. ניקח דוגמה, ילד שיושב על כיסא גלגלים. הוא נמוך, הוא רואה את כל העולם מעליו, חולף מעליו. הוא לא יכול ללכת, כל שיפוע, כל אבן זה מכשול, ופתאום הוא יושב על גב של בעל חיים ששוקל פי 20-30 ממנו, רואה את העולם מזווית אחרת, אין לו שום מגבלות. יש לנו גם בני נוער מנותק, או נוער בסיכון, גם כן חוו אינסוף כישלונות, ילדים שהיו בסמים, שפתאום יש מקום שאוהב אותם, מקבל אותם כמו שהם, נותן להם אחריות. זה הרבה התרגשות, זה הרבה... תראה, כל נתינה זה גם קבלה. את לא יכולה לשנות את הגורל שלהם, אבל את יכולה בתוך הגורל הדפוק הזה לעשות להם קצת יותר טוב על הנשמה, וזה, אני חושב, השכר הכי גדול שלנו. קצת טוב על הנשמה.